כשאני ירדתי לאופקים, פתחנו שם גם בית ספר של בנות. והגיע בת אחת, אתם יודעים, אני לא מזכיר שמות, מהמשפחה הכי אריסטוקרטית בציבור החילוני. אבא שלה סופר מפורסם, אמא שלה ממש עוד דורות קודם מראשי מפלגת העבודה, אל תשאלו. צוותא שלה הייתה מייסדת ארגון השומר, מניה שוחט. וההורים שלה לא יודעים כלום, לא יודעת, לא אמונה, לא כלום. אבא שלה אני חולה, חולה מאוד. ואחרי כמה זמן הוא התגבר. הוא אמר לי, הוא לא חזר תשובה. אמר, אני יודע שהכל בזכות הבת שלי, אני התרפאתי. מה שהתרפאתי בזכות הבת שלי. שהבת שלי חזרה בתשובה והתפללה בשבילי בזכות זה. כי הרופאים אמרו שעוד חודש, חודשיים הולך. והוא התגבר והתרפא וחי עוד הרבה שנים. כתוב במדרש רבה, כל מי שיש לו בן עוסק בתורה, הקדוש ברוך הוא מרחם עליו. כל מי שיש לו בן עוסק בתורה, הקדוש ברוך הוא מרחם עליו. אז אותם אנשים שהבן, הבת שלהם חזרו בתשובה, הם צריכים לדעת ולהוביל ולהוקיר.